שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של ליצור עולמי, והיום אני שמח מאוד להתחיל את הפרק השלישי עם דוב ביחובסקי. דוב, אנחנו עצרנו בפעם שעברה, וזה היה לפני 5 חודשים, בעצם כאשר הגעת לתעש ובמלחמת ששת הימים, כאשר צריך לומר, מלחמת ששת הימים זה אירוע מז'ורי בתולדות ההיסטוריה של מדינת ישראל. אז בוא נתחיל, איפה המלחמה תפסה אותך? קודם כל, הכוננות תפסה אותי בגדוד בהקמה. איזה גדוד? אני לא יודע אפילו את המספר שלו, בחטיבה 37 הקימו גדוד בהקמה, אבל הוא עוד לא הספיק להיות מוכן, והגענו לגוש שגב, ושם שלחו אותנו לכל מיני יחידות. אוקיי. הורידו בסיירת של החטיבה, והמפקד הפלוגה אמר, אני לא צריך תוספת של חיילים. אז אמרתי לו, כן, אבל אני חובש, כי סיירת זה אנשים לא רגילים ובדרך כלל חבר'ה טובים. ברגע שאמרתי לו שאני חובש, אז הוא הסכים לקבל אותי. ישבנו בגוש שגב תקופה של לא יודע כמה ימים. זו תקופת ההמתנה, צריך להדגיש. המתנה, כן, המתנה לפני המלחמה, והעבירו אותנו לעין זיתים, היה צפת. אוקיי. זיתים, יש גם היום אנדרטה, שקוראים לה אנדרטה את השריון, זה למעשה אנדרטה שהקימה אחת שבעלה נפטר, והכוונה הייתה לקרוא לזה אנדרטה ששת הימים, שלום אוקיי. ימים ושריון. הבנתי. האנדרטה הזאת קיימת היום מטופחת יותר, אני הייתי שם, אבל לא יכולתי להגיע בגלל גילי המופלג להגיע לאנדרטה עצמה. היא גבוהה, היא על איזה הר גבוה כזה. זהו, ישבנו שם די הרבה זמן, ויום אחד, סוף כל סוף, נסענו לבתי מלון בצפת, שנתנו לנו, אני מספר את זה בתור אפיזודה. בצפת בתי מלון להתרחץ. והאימהות שמה נתנו לנו גם בגדים תחתונים וגופיות להחלפה. בדרך חזרה משם שמענו את הנאום של אשכול. הנאום המגמגם. המגמגם. אני הבנתי שזה גמגום, אבל אני ראיתי את החבר'ה. שמה, היה מצב רוח נוראי. מהגמגום הזה, זה פשוט לא להאמין איזה מצב רוח נוראי, הם פשוט חשבו הכל כבר עבור. זהו, ואחרי זה הקימו את ממשלת האחדות, והקימו את הממשלה, ופרצה המלחמה. פרצה המלחמה, שלחו אותנו מעין זיתים, לכיוון אפולה, ונכנסנו על יד אפולה לכיוון ג'נין. ג'נין הייתה בבעיה, הייתה שם הבעיה לגבי הכיבוש של ג'נין, ואנחנו היינו צריכים לעבור כתגבורת. בכניסה ממש בגבול עמד דדו, שהוא היה אז אלוף פיקוד הצפון, והוא אומר, חבר'ה, בדיקת מכס. מה זה בדיקת מכס? מה זה אומר? מה? מה זה אומר בדיקת מכס? הוא התבדח, הוא שאל אותנו כמה שאלות, ואמר לנו תהיו בריאים, ונסענו הלאה. מסתבר שבינתיים בג'נין הכל כבר עבר בסדר, חנינו שם קצת, ואחר כך נכנסנו לשכם. אני הייתי
עיראקי בכוח שנכנס לשכם וחשבו שהוא עיראקי. אתה מכיר? אוקיי. חשבו ש... מסתבר לי יותר מאוחר למה הם חשבו שאנחנו עיראקים. למה באמת? היה חוסר תקשורת בין כוחות של, של ירדנים. בכמה מקומות צה"ל עשה, ניתק את התקשורת ביניהם. והיות וכך הם לא ידעו מי הכוח שבא, הם ראו שזה לא לגיונרים, אז הם היו בטוחים שזה עיראקים. אז איך הם קיבלו אתכם? באורז, בסוכריות? באורז, בסוכריות. אנחנו קיבלנו פקודה לאסוף מהם את הנשק. הם באו עם נשק, ואני זוכר אחד לקח מאיזה ילד רובה. הילד אומר לו, אבא יחס עליי. הוא אומר, אבא לא יחס עליך. הוא ידע ערבית, הבחור הזה. אחר כך בא איזה ג'יפ ירדני ושאל מי אנחנו. ואמרו לו, ישראל. איך הייתה התגובה? מה? איך הייתה התגובה? הוא ברח משם, ומיד, ממש כמו של לחיצה על כפתור, כל האנשים נכנסו לבתים, והתחילו לראות עלינו מכל צד. ואנחנו חלק נכנסו לבתים לנסות לפגוע באנשים שירו. ובסך הכל הכוונה שלנו הייתה לעבור את, את שכם. היינו שם, זה מלכודת מוות. הם מכל בית גבוה, אתה יודע, יושבים ממך למעלה, מתחילים לראות, ואתה בזחלמים. ברור. הם פתוחים, אז היה כמה מאוד... זמן היה כל האירוע הזה? מה? כמה זמן התרחש כל האירוע הזה? אני חושב שסך הכל איזה חצי שעה, כי אנחנו ממש ברחנו משם. אוקיי. ברחנו לצד השני של שכם, רגע, רק שנייה. לא. אני בתוך שיחה, תעשי מה שצריך. אוקיי, הלכתם לצד השני של שכם. בצד השני של שכם היו איתנו שלושה טנקים. אחד מהם, המפקד שלהם היה אחד בשם ביורה וייס. זה חשוב להזכיר את שמו. ולמטה בעמק היה גדוד של טנקים פטונים ירדנים, ושבעה טנקים עלו לכיוון שלנו. ויורה הזה, עם הטנק שלו לבד, ירה בשבעה טנקים. הוא קיבל על זה ציון לשבח. מרשים. כן, ממש. הוא קיבל על זה ציון לשבח. הוא נפצע שם ולקחו אותו לבית חולים. הסוף שלו, זה מעניין, הוא היה מפקד יחידה במוסד. אני לא זוכר, יחידה סודית במוסד, והוא נפטר לפני כמה שנים מסרטן. אנחנו הגענו לאיזה גבעה, והתמקמנו על איזה גבעה, ואז פתאום באו מטוסים מיראז'ים, והפציצו אותנו עם פצצות נפלם. וואו. פצצות לא חוקיות. אבל הם הפציצו אותנו, הם לא ידעו שזה אנחנו. ואני זוכר, המנפי אמר שיפסיקו. אמרו לו, תזרוק רימון עשן, אפור, והם הסתלקו. ובאמת ככה היה. לא היה אבל קשר ביניכם לבין המטוסים? אני תכף אספר לך, אני יודע את זה ממקור אחר, אני אספר לך מה קרה שם. הם לא ידעו כמובן, הם חשבו שאנחנו עיראקים. גם התושבים בשכם חשבו שאנחנו עיראקים, וגם המטוסים שלנו. היו לנו שם המון הרוגים, היו לנו כ-20 הרוגים שם. וואו. והמון פצועים, זה היה מכה קשה.
יותר מאוחר שמעתי הרצאה של אלעד פלד, שהיה מפקד האוגדה, והוא סיפר את מבחינתו את הסיפור של התקפת המטוסים. הוא אמר, הוא היה בטוח שאנחנו עיראקים, והוא שלח את חיל האוויר להפציץ אותנו. אמר לו אחרי זה, הוא סיפר, אמר לו מפקד החטיבה שלנו, אורי בן ארי, שהוא נפטר אחר כך מזור הבן, אמר לו, יש לי בקשה. באזור שאני נמצא, תשאל קודם אותי. אוקיי. טוב, היינו שם, באמת זה היה מכה קשה מאוד, yeah. אבל היינו צריכים להתארגן, ישבנו שם כל הלילה, מאורגנים כמובן שלא יקרה משהו. בבוקר התחלנו לנסוע לכיוון צפון, נסענו, הגענו בערב, לפנות ערב, לצומת גולני, אמרו לנו, חבר'ה, המלחמה נגמרה, ישנו שם, שכבנו לישון שם כמו מיתים ממש, על סלעים. בבוקר כתבתי מכתב לאריקה, אשתי, אתה מכיר אותה אבל לצורך הסיפור. נכון. וכתבתי לה, הנה נגמרה המלחמה, ואנחנו יושבים פה בצום, לא אמרתי לה איפה, אבל אנחנו יושבים בעורף. ופתאום בתוך המכתב שאני כותב, לעלות על הנגמשים נוסעים הלאה. עולים צפון לשחרר את הגולן. כן, אמרתי לה, אריקה, אני מסיים את המכתב, אנחנו עולים נוסעים לא יודע לאיפה. את המכתב צריך לשלוח, בדרך תמיד קיבלו אותנו מהצדדים, כל מיני אנשים אזרחים, נתתי למישהו את המכתב, שישלח בדואר. הוא באמת שלח לארץ את המכתב, והגענו לצומת גונן. צומת גונן, חיכינו על יד תותחנים, והם אמרו לנו, תברחו מפה, כי יורים עלינו, יפגעו גם בכם. אז אומר המפקד, אמרו לי להיות פה, אני פה. ומשם בערב, לא בערב, זה כבר הלילה, עלינו ישר, היום יש שם הכביש, אבל אנחנו עלינו ישר למעלה לרמת הגולן. איזה חלק של רמת הגולן? מול גונן, זה ישר ישר זה לוואסת. אוקיי. וזה איפה וואסת? ברמת הגולן, יש שם, היה שם. כן, ברור. כן. בדרך נתקע לנו זחלן וחיכינו לחוליה טכנית, זאת אומרת, ישנו על הקוצים ועל הסלעים, כאילו לא יכולנו להוציא שקי שינה או משהו, כי לא ידענו, כל רגע צריך לזוז הלאה. והגענו בבוקר, הגענו לצומת ועסף, היה שם למעלה, מעל הצומת, בצומת עצמה היו בתים של קצינים רוסיים, בתים בנויים, בתים יפים. והיה מוצב למעלה, והמוצב הזה, ראינו את הקנים של התותחים שלהם, ואני אמרתי לעצמי, פה נגמרו חיי, כי מה אתה יכול לעשות אם הם מתחילים לראות ואתה רק בעלייה שלך, והם יושבים מלמעלה. אבל, ולמטה התחילו חיילים אורפיים לבזוז מה שיש בבתים של הרוסים. אתה לא יודע אם תחיה בו עוד רגע,
והם כבר בוזזים. כן. אבל הסורים ברחו משם. עלינו למעלה, זה היה ריק מהאנשים. הם ברחו מן הסתם. כן. ירדנו לכביש, והתחלנו לנסוע לכיוון נפח. הגענו לכביש של נפח, שים לב, עד עכשיו לא יריתי אפילו יריעה אחת ברמת הגולן. אם כן. הייתי מקופסי רמת הגולן, אבל אפילו יריעה אחת לא יריתי. והגענו לנפח, היה שם איזה טנק, ובטנק הזה לא היו אנשים כנראה, אז ירדו שניים עם, נו, איך קוראים לזה? הזכר. של צה"ל, RPG או איך קראו לו. כן. ירו על הטנק, הסתערו על הטנק, הטנק לא קרה לו כלום, אבל בדיוק באותו רגע אנחנו רואים מבית יוצאים איזה 20 חיילים עם הידיים מורמות. עצרנו אותם כמובן. לא ידענו איך להתנהג עם, עם החיילים. אוקיי. אתה... אז מה אתה עושה? יש לך 20 שבועים, מה אתה עושה איתם? לא ידענו. בא אחד, אמר לנו, תשכיבו אותם עם הידיים מאחור. השכבנו אותם עם הידיים. בא אחר, אומר, מה פתאום? תורידו להם את הנעליים. תגידו שהם יורידו נעליים. כל פעם בא מישהו אחר, עד שלקחו אותם. מי לקח אותם, אתה יודע? זו יחידה שאני לא יודע. לא אנחנו. אוקיי. היה שם איזה פצוע סורי, שסיפר לי שהוא היה מוכבא קצת, סיפר לי עיתונאי שהגיע לשם, פצוע סורי, ביקשתי מהעיתונאי שיבוא איתי אל הפצוע לחבוש אותו. הוא פחד להגיע, אז הייתי צריך לבד ללכת, לא רציתי לבקש מאחד החברים מהפלוגה. חבשתי אותו, צפנו אותו לפצועים, לאנשים שהיו שם, ולקחו אותם. היה לי שם אפיזודה קטנה, אמרו לנו בשלב מסוים לקחת את התעודות של החיילים. היה שם אחד שהוא מסתבר מורה לאנגלית, במין מילואים כאלה, שהוא הסתכל על תמונה של הבן שלו. וואו. אז אני אומר לו, אתה נשוי וזהו? הוא אומר לי, כן, זה הבן שלי. אז אמרתי לו, תשמע, בשביל מה היה צריך את המלחמה הזאת? אבל המלחמה קיימת. בקיצר, שם התמקמנו, ובעצם שם באותו ערב נגמרה המלחמה. אז בעצם אם נסכם, דוב, יצא לך להילחם בקלאפוס בג'נין, אבל לא יצא לך להילחם ממש ברמת הגולן. ממש לא, אני אומר לך. לא יריתי יריעה אחת. הבנתי. לא אני ולא הפלוגה שלי. אז חבית בעצם את מלחמת ששת הימים כלוחם בלי לראות. ברמת הגולן, בגדה כן ירית. בג'נין כן, אוקיי. בגדה ירינו, אבל ברמת הגולן, אני אומר לך, יריעה אחת לא ירינו. חוץ מה-RPG על ה... על הטנק. אוקיי, אז נגמרת המלחמה, איפה אתה מוצא את עצמך? אני אספר לך עוד אפיזודה קטנה. היא נגמרה ב-11 ביוני, וזה היום הולדת שלי. אוקיי. Okay. אומר לו, שמע, אני צריך חופש. הוא צחק, איזה חופש? אמנם מלחמה נגמרה, אבל אתה לא יודע מה יהיה בעוד רגע. אז הוא שואל אותי למה. אני אומר לו, אני יום הולדת תמיד בבית. אז הוא צחק ואני צחקתי, וכמובן שלא קיבלתי חופש.
החלטתי לעשות לכל הפלוגה סלט. אוקיי. רחצתי כלים, רחצתי את כל הפירות, את כל הירקות, ואני עושה סלט. אחרי שגמרתי, אני הולך לשים את השמן, מלח וזה, קורא לי חבר, ואומר לי, בוא רגע, אני בא אליו, הוא אומר, תרחוץ את הסיר הזה. אני לוקח את הסיר בתמימות לרחוץ, ואני אומר לעצמי פתאום, רגע, הרי הוא יכול לרחוץ את הסיר, למה אני צריך לרחוץ אותו? אני מסתכל, אז הוא את כל מה שאני עשיתי נקי, עם הידיים ככה ערבב, עם הידיים המלוכלכות כמובן. אז זה פתאום. משם נסענו לאזור שקוראים לו דוחדר, ושם ישבנו בעצם כל המלחמה, כל תקופת עד ששחררו אותנו. עשינו הרבה סיורים בתור סיירת, הרבה סיורים לכיוון, למצוא דרכים לכיוון הכנרת. אז עשינו הרבה מאוד סיורים כאלה. למעשה כל יומיים הייתי נוסע, ואני אוהב לטייל, אז כל יומיים הייתי נוסע לסיור כזה. זהו, בזה נגמרה שש שנים. ומה, סיימת את המלחמה, חזרת לאזרחות? חזרתי לאזרחות, בוודאי. עבדתי אז בסוכנות היהודית. כן. ובין היתר עבדתי בביקורת. בין היתר נתנו לי להיות הרפרנט של הביקורת ביחידה שטיפלה במתנדבים. רגע, אתה לא הזכרת מה של התעשייה הצבאית? לא, את התעשייה הצבאית עזבתי לפני זה, אני לא יודע אם סיפרתי לך. גמרתי ללמוד כלכלה. ובאתי לכוח אדם, אמרתי להם, אני רוצה עכשיו עבודה ככלכלן, כי עבדתי כפקיד. נכון, ולא נתנו לך, אז בקיצור ככה הגעת לסוכנות היהודית. זה מה שסיפרת לי. אוקיי, אז התחלת בסוכנות היהודית, היית רפרנט של המבקר. לא, הייתי רפרנט של המתנדבים. אוקיי. מה הביקורת? היה שם אלוף משנה, שהוא היה המנהל, אבל הוא חשב שהדרך היא לפקד כמו בצבא. אז למעשה התחלתי להסביר לו שצבא זה צבא ופה זה אזרחות, אתה צריך להתנהג אחרת. ובאמת הרבה שאלות היה שואל אותי איך להתנהג, מה להגיד וזה, היו לי איתו יחסים טובים. היית בסוכנות? מה? כמה זמן עבדת בסוכנות? 5 שנים אני חושב. אוקיי. אחד הדברים הכי מעניינים שעשיתי כאן, זה הייתה חברה בשם נוב, שהייתה שותפה של תנובה ושל הסוכנות, כדי למיין תוצרת חקלאית לחקלאים שלא היו מנוסים, העולים החדשים שהגיעו למסבים, שהם יוכלו לקבל שכר יותר גבוה. בקיצור, בתקופה שלי נוב עבדה או בשביל ערבים ששילמו לה כסף, והכסף הלך לתנובה, או שהיא לא עבדה בכלל. אז אני עשיתי ביקורת על העסק הזה. זאת אחת הפעמים הבודדות שנתקלתי ברצון לשוחד. קרא לי יום אחד הממונה על תנובה ברחובות. רחובות זה היה אחד המקומות הכי גדולים של תנובה. אמר לי, בוא תספר לי מה אתה עושה בתנובה. סיפרתי לו באופן כללי, הוא אומר, שמע, אתה עובד פה כל כך הרבה זמן, כי
בדקתי חשבונות שם, ובדקתי כל מיני דברים בתנובה, בנור, אבל שם היה המרכז שלנו. הוא אמר לי, אני אתן לך כרטיס שתוכל לקנות בצרכנייה שלנו. אמר לה, תאמין לי שמבחינה כספית, זה היה אחד הדברים הגדולים שהייתי יכול לעשות, כמובן שאמרתי לו, תודה רבה לו, והמשכתי, ואז כתבתי דוח שכולו הוכיח שנוב לא צריך להתקיים בכלל. ואז אני הולך יום אחד עם המבקר הפנימי למסור את הדוח ליושב ראש מחלקת ההתיישבות ויושב ראש מחלקת הכספים, ופינקוס היה מחלקת הכספים, מי היה יושב ראש מחלקת ההתיישבות אני לא זוכר, ושם יושב גם האחראי על נום מטען הסוכנות. הוא אומר, כל מה שאתה אומר לא שווה שום דבר, לא עשית שום דבר כי נום עובדת. אז הם ראו שיש שתי דעות, אז הם אמרו, תיסעו שניכם לשטח ותגיעו למסקנה יחד. אז אמרתי לו, תחליט אתה לאן שאתה רוצה שניסע, לא היה אכפת לי אפילו שיגיד מקומות שלא הייתי בהם. ברור, כי הבנת איך השיטה עובדת. הבנתי איך שזה עובד. הוא בחר בצפון. נסענו, טסנו. זה לא היה רגיל שטסים, מקבלים כרטיס טיסה מהסוכנות, אבל טסנו לצפון. מאיפה? משדה דוב או מנתב"ג? מאיפה? משדה דוב. אוקיי. אומר לי בדרך, שמה, אתה יודע, אנחנו מבזבזים כסף של הסוכנות. אני אמרתי לו, חכה קצת, נראה. אנחנו מגיעים למנהל של החבל הצפון בצפר, הוא שואל, מה, יש עוד זה תנוב? הוא אומר לו, כן. אז יצאנו לראות את תנוב. יצאנו, מה אנחנו רואים? את ה... את ה... פלחים הערביים באים עם חמורים מהצדדים ירקות, כל חמור מביאים לנוב, נוב ממיינת להם, הם משלמים כסף ולוקחים את הסחורה. זאת אומרת שאני צדקתי. הוא אמר לי, לא צריך יותר להיות בשום מקום, תפסתי. וחזרנו, כמובן שקיבלו את הדוח שלי. זה היה בסוכנות, אבל אז התחילה מלחמת ההתשה, ובמלחמת ההתשה אני מקבל יום אחד טלפון מנהל כוח אדם של סקטור, סקטור ליצור תחמושת, ששם עבדתי העבודה הראשונה שלי. הוא אומר לי, אני רוצה שתבוא אליי לשיחה. אמרתי, בסדר, אני בא. אני רוצה שתבוא לעבוד אצלנו. הוא אומר, אני אומר לו, אתם אמרתם שאתם לא צריכים כלכלנים. אז הוא אומר, עכשיו צריך. והתחלתי לעבוד בסוכנות היהודית, בתעשייה הצבאית. עבדתי שם כמה שנים. הייתי אחראי בעצם על התקציב ועל ה... תמחיר של כמה מפעלים. איפה היה מקום העבודה העיקרי? כלומר, אתם גרתם פתח תקווה, ואיפה היה המקום העיקרי? קריה בהתחלה, ולקראת הסוף עברנו לרמת השרון. אוקיי. משרדים של מפעלי התחמושת ברמת השרון. כן. אז עברנו לשם. עד מתי עשית את זה? מה? עד מתי עשית את זה? אני לא זוכר עד איזה שנה, אני חושב עד 72, משהו כזה. אוקיי. אתה יודע, 4-5 שנים. ואז הרגשתי שנגמר לי. אני לא יכול להתקדם יותר. אוקיי. שהיה אותו מנהל כוח אדם, לא נתן לי אפשרות להתקדם.
עשו אז קו ייצור חדש לתחמושת 556, וביקשו מהבוס שלי בהנהלה שיכין דוח כדאיות. אז הוא נתן לי לעשות את זה, הוא לא ידע לעשות את זה בצורה טובה, אז הוא נתן לי לעשות את זה, ואני עשיתי את זה הכל לפי כל הכללים. אבל כשעשיתי לפי כל הכללים ולא עשיתי כמו חשבונאי, אלא כמו שכלכלן עושה, אז הוא אמר זה לא טוב, הבוס שלי. אמרתי לו, לא טוב, אני לא יודע לעשות אחרת, אני כבר נשברתי ממנו כי הוא כל הזמן כבר לא נתן לי אפשרות להתקדם. אז הוא עשה בעצמו. הוא עשה בעצמו והלך עם זה להנהלת התעשייה הצבאית. זרקו אותו משם מכל המדרגות. אז הוא בא אליי, אמר לי, בוא תראה לי עוד פעם את הדוח. הוא לקח חלקים מסוימים של הדוח שלי, הוסיף לדוח שלו, ובא עוד פעם להנהלת התעשייה הצבאית. עוד פעם זרקו אותו מכל המדרגות. המזכיר של התעשייה הצבאית היה חבר טוב שלי, הוא מצלצל אליי ואומר לי, תגיד, אתה הכנת את הדוח הזה? אני אומר לו, לא. אז מי הכין אותו? אני אומר לו, יצחק. אז הוא סיפר את זה למנכ״ל, ובישיבה הבאה אמרו למנכ״ל, תיקח את הדוח של דוב ויחובסקי ותביא אותו ואותו קיבלו כמובן. אבל אז נגמר לי, החלטתי שאני עוזב, וכאן הגעתי לכמה מקומות. מקום אחד עובדתי חברה לייצור כימיקלים, הייתי שם חשב, הייתי שם תקופה מאוד קצרה, כי בא סוף שנה, וסוף שנה עושים ספירת מלאי, ואומר לי הבוס, אנחנו נפגשים הלילה. יום לפני שבאה הביקורת לבדוק את המלאי, אני אומר לו, למה? אני אומר, נמלא מים בחביות, כדי שיהיה מלאי יותר גבוה. אתה מתחיל את ברית המועצות, זה אותה צורת פעולה, ככה הם עבדו הסובייטים. אוקיי. לפי הכללים, מלאי גדול, רווח גדול. זה הכללים. כן. הוא רוצה למלא כדי להקטין את ההפסד. כן. אז אני אמרתי לו שאני לא יכול לבוא, ולא באתי. אבל הבנתי שאני לא יכול להמשיך במקום הזה, כי שמע, אני לא עובד עם פלילים, זה היה שייך לקונצרן קור. אז אתה תעשה מה שאתה רוצה, אבל אני לא האיש המתאים לדברים כאלה, ועזבתי שם. ואז הלכתי לעבוד במפעל לתיקוני אוניות, גם כן כחשב, ואז פרצה מלחמת יום כיפור. זהו, אז אנחנו נעצור פה, אנחנו נדבר על מלחמת יום הכיפורים בפרק הבא, כפיינו אני חושב לא מעט תקופה די משמעותית, אני רוצה להודות לך לגבי הפרק הזה, ואנחנו נתראה בפרק הבא, תודה לכם שהייתם איתנו.